אני מתגעגעת לאקס שלי. אבל באותה נשימה אני גם אוהבת את הבן זוג שלי. אבל אני גם לא יכולה להגיד את זה למאהב שלי, זה סתם יפגע בו. מה אני עושה? יש איברים שהם נחוצים, נחוצים בשביל לחיות איתם. פעם ראיתי מישהו שחי בלי לב? תסבירו לי, תסבירו לי איך המטומטם הזה חי בלי שכל. איך, אני לא מבינה את זה. לא מצליחה. הוא שואל אותי מה עשיתי, אז אני מסבירה לו. פתאום יש לו מבט כזה של... כאילו אור דלוק ואין אף אחד בבית? כזה. חברה שלי אומרת לי, זה קשה להיפרד ממישהו. לא הבנתי. קשה גם להגיד סופרקליפרג'ליסטיק אקספיאלידושס. ואם את שעת להגיד את זה, אז תעיפי אותו. היום הוא מאיר אותי באיפה שרטת את האוטו. ואני מתפלה. אני באמת באמת מתפלה עליך. חולצה בארון אתה לא מוצא. אבל לראות הצריטה הקטנה שאין לי מושג מי עשה אותה, זה אתה קולט בקילומטרים. הרבה אופציות, שתי אופציות יש לי לתת לך. או שתיקח אותי כמו שאני, או שתיקח כדורים שעזרו לך לקחת אותי כמו שאני.